יום שישי בצהריים היה אצלי תלמיד חכם אחד חשוב, ממש מחבר ספרים, חכם חשוב, בא בוכה לפניי. הבן שלו בגיל 16 התקלקל, נהיה השם מרחם, נהיה שבאבניק, נהיה כיפה, חצי גירוש לובש, וכל הזמן עם טלפון לא כשר, בכה לפניי, רוצה ברכה, מה אפשר לעשות? אמרתי לו, תראה, האלשיך הקדוש, בדורו של מרן הבית יוסף, היה לו בן שהשתמד, לא שנהיה שבאבניק, השתמד, נהיה נוצרי נהיה. הוא הלך לרבו אריזה, אמר, אני בצער גדול, הבן שלי השתמד, נתן לו נוסח, שאת אמר את זה בשבילי אבינו לתורתך, לפני חתימת הברכה, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה, לפני זה תגיד, יהי רצון לפניך, השם אלוקי ואלוקי אבותיי, שתחתום חתירה תחת כיסא קרבותיך, ותחזיר בתשובה את בני, פנוני, בן פנוני, ויסיים בזה. נתן לו נוסח, אריזה, והוא אמר את זה בתפילות, יום אחד, דופקים בדלת, פותח את מי בא? הבן שלו, חזר בחזרה, חזר בחזרה לדתו. יש אומרים שצריך לטבול. אדם שהשתמד וחזר בתשובה צריך לעשות תפילה במקווה. בסדר, טבל למקווה וחזר בתשובה. אתם רואים שהתפילה עוזרת, אדם לא התייאש. יש לו בן שהתקלקל או בת שהתקלקלה, השם מרחם, זה צער גדול להורים. אדם חכם שיהיה לפני כן, שים לב עם מי הבן שלו מתחבר, שלא ייקח איזה חבר שיש לו כל מיני סרטי תועבה, בפרט בחורים צעירים, שזה יכול להפיל אותם מטה מטה, יכול להפיל אותם. זה בסדר, נוכיח ככה, צריך לפתוח את העיניים. אבל אם קרה זה מקרים, אז כן, הוא עשה את השתדלות שלו, עשה את השתדלות שלו, ויש לו בן לא בסדר, פלל עליו, שיבה לנו את תורתך, כל יום פלל עליו, בפרט בראשונה כיפור, ויום אחד יראה ישועות, פתאום ויחזור בתשובה שלמה. טוב, לא יהיה בן ישיבה, לא יהיה, אבל יחזור בתשובה שלמה, ישמור שבת כהלכתה, וישמור כל דיני התורה, הלוואי, אבל אדם לא התייאש, יתפלל.